למרות שזה עכשיו חלק ג' ובחלק ב' נגמר לי הזמן, אז בחלק ב' נעצר לי בדיוק איפה שמצאתי כאן ברקת, ואני אמרתי, אני מקווה שזה מאוד שזה לא באג, ואז פתאום אני כל הזמן עושה ככה, ופתאום אני רואה שזה לא באג, אז בוא נחזור ובוא נראה. זה עכשיו חלק ג'. זהו, זה אני מתה הסדרה הזאת. גם אתם? אוקיי, מה נשמע של כאלה מוסרות? היי, גולד! היה פה מישהו, אני חושב. היי, תמות. ומה? אני צלף טוב? מת. איזה צלף טוב אני, נכון? הרדסטון לא כזה שווה. זה עוד מהלבה וככה גולד. עכשיו כאן יהיה, ועכשיו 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 כאן יהיה. וואי. חבל שאני מת על גולד. אני יכול לתת לו את זה. אבל הוא ייתן לי בתמורה דיימונד. אולי. כי הוא מת על זהב. הוא מת. יאללה. לא. איזה מזל. ככה. וככה. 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 יש. חייב למצוא ילמים. לא כאן. אוף, סתם בזבזתי. יהלומים, רוצים יהלומים, רוצים יהלומים. אפשר להגיד לי איפה שילומים? חרב הכי טוב. אוי, לא שניים. אוף. ג'אק. יש. יואו, כמה ימים הוא חייב לי. לגלפיד, אני יודע. שנייה, אני קצת חוזר. טוב, אני עדיין מחפש ילמים. כפי שאתם רואים. איזה קומה אני? אוי. משהו. אוקיי, אני צריך טיפונת לרדת, אני חושב. אני רואה 12 לפחות. אוי. פדיחה. טוב, תקשיבו. זומבי אחד. היה כאן שאין דיימון וזה מה שקיבלתי ממנו. זה הכל. אתם קולטים עם את זה? אני מקווה שלא. היי, ברקת. לא.
בוא לי למצוא ילומים. בוא לי למצוא ילומים. טוב, נו, 4 סריגות וברקת זה יספיק, אני חושב. אולי בפרק הבא אני אמצא ילומים. אולי. אני לא מחליט העולם ואני לא יודע איפה נמצא ילומים. יאללה. רגע, חשבתי שיש פה ילדי ספאונים. יאללה. הלו. אני רוצה כל כך ילומים. לא. זה היה להפיס שלי. אני רוצה כבר יהלומים. טוב, בפרק הבא אני אולי אעשה. אני שונא את הלאגים האלה. לאג. כמה לאגים? לא, הם עשו את זה בכוונה כנראה. כי בכל השרתים האחרים אין לי את זה. נו. יש פה כל כך הרבה אנשים שפשוט רוצים כבר יהלומים והם מצליחים. אוי לא, זה לא סימן טוב. טוב, אני אחזור הביתה ואני אחזור לכם עם הפתעה. סליחה חבר'ה. יאללה, מה יש לך להגיד? שאנחנו הולכים לצלם סרטונים ביחד בקרוב. בקרוב אנחנו נצלם סרטונים כל יום. 5:30 כל יום מצלמים סרטון. וכעבור להפתעה.